הכל. שלום לך, אור אבניס, אהלן. מנכ"לית השיווק של איי-די דיזיין, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך ליאת? בסדר, אנחנו היום קצת רוצים לקרר את האווירה עם אביזרים כסופים. אז מה עושה את הכסוף הזה לכל כך נכון עכשיו? הכסוף הוא קודם כל טרנד בינלאומי שהתפתח בעונות האחרונות, אבל הוא הולך ומקבל תאוצה יותר ויותר. אני חושבת שזה השילוב בין החומר. החומר הזה משדר מצד אחד המון חוזק, המון אלגנטיות, המון יוקרה, ועם זאת הוא משדר זוהר, זאת אומרת, הוא עובד על שני הקצוות, והוא משדר מודרניזם ועכשוויות. זה משהו שהוא מאוד מאוד עדכני, ושימוש בפריטים הכסופים בעצם, אם זה פרטי ריהוט ובין אם זה אקססורייז, לי תמיד נותן את התחושה שמדובר במראה מלכותי, אבל לא מלכותי כבד. אנחנו רואים את זה עכשיו במקומות שפחות חשבנו שהם יחכבו שם. נכון, למשל בחדר השינה, זה נכנס לחדר השינה. ארונות צד במתכת ובכסף, נברשות, יש הרבה מאוד תאורה מדהימה עכשיו שבצבע הכסוף הקר הזה. יש לנו בחדר האמבטיה, יש לנו חיפויי רצפה, יש לנו עריכי נירוסטה, יש לנו את זה ברהיטים, בשולחנות קפה למשל. כל כך הרבה, אבל ראוי לא להגזים בזה. אף פעם שמדובר בטרנד ובמשהו שיוצר איזושהי נגיעה עכשווית, לא רצוי להגזים. צריך לייצר את הפריטים שיוצרים סך הכל איזושהי הרמוניה בחלל, וצריך לבחור אותם, אם זה שטיח כסוף, אם זה שולחן קפה, אם זה קורסה בצבע כסף, או בפריטים משלימים, באקססורייז משלימים. אחרת זה too much. נכון. זה גם צריך להשתלב בצורה הרמונית עם הצבעים האחרים בחלל, אבל זה צבע שמיד כשאתה שם אותו... הוא עושה אבל קרירות, לא כדאי קצת לפעמים למתן את הקרירות הזאת, הרי אנחנו לא רוצים חלל או קר בהרבה פעמים. אז זה היופי, שהוא עובד גם עם הפריטים בתוך החלל, הוא טיפה מקרר אותם, ואפשר לעבוד למשל עם מתכות אחרות, כמו צבעי זהב, כמו פליז, כמו נחושת, כל השילוב הזה עם המתכות האחרות, או בצבעים שהם צבעים יותר חמים, יוצר מיד את החמימות. מה גם שהשנה המוצרים בטרנד מגיעים בגימורים הרבה יותר רכים מתמיד, והם כאילו קצת יותר מושתקים, הם לא מאוד מאוד צעקניים, וכן אפשר לשלב מראה שהוא קצת קריר, לא קר מדי, בשימוש במתכות ובגימורי המתכת השונים. אם אנחנו מדברים על קרירות, אני לא יכולה שלא לבקש ממך, איך את וילדייך מצננים את עצמכם בקיץ הזה. איזה פעילות אתם עושים בקיץ, ככה מגניבה במיוחד? מגניבה אני לא יודעת, אבל יש לנו פעילות קיץ קבועה. הילדים שלי מאוד אוהבים לקרוא ספרים ולאכול גלידות. אז יש לנו חיבור כזה, יש לנו מקום מיוחד, שיש שם גלידריית בוטיק, שצמודה לחנות ספרים מאוד מאוד ידועה. אנחנו הולכים וקונים ספרים, ואז הולכים וקונים גלידות, ויושבים כזה לקרוא ספרים עם גלידות משובחות בחוץ. שמי, פעם ליבי יצא על זה שאת בלונדינית ואני לא. עכשיו על זה שהילדים שלך קוראים ספרים. מה שאני עושה לא נכון, אין ספק שאנחנו חייבים לבוא אלייך, להצטרף אלייך לבוטיק ספרים וגלידה שלה. זה קרוב גם לבית שלך, אז אני מוכנה... אולי מה שאני אוכל ללמד את הילדים שלך חוץ משטויות, אבל אנחנו ננסה למצוא את זה. את רואה, אני מעריצה אותך הרבה שנים על זה שיש לך 4 ילדים, אחרי שראיתי אותם, שהם הבלונדינים, אז זה נחמד מאוד. זה לא עבר לאמא. לא צריך לדעת לעשות את הילדים. נכונים, ללא ספק. תודה רבה לך. תודה לך. היה כרגיל, כיף, אנחנו נמשיך לפגוש אותך.